ניצולי השואה, ראש הממשלה בנימין נתניהו ורעייתו שרה, יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, המשנה לנשיאת בית המשפט העליון השופט אליקים רובינשטיין ורעייתו, הרבנים הראשיים לישראל, קנצלר אוסטריה ורעייתו, אדוני יושב ראש האופוזיציה יצחק בוז'י הרצוג ורעייתו מיכל, שר הביטחון אביגדור ליברמן, שרים, חברי כנסת, מפכ"ל המשטרה רב ניצב רוני אלשיך, סגן הרמטכ"ל אלוף יאיר גולן, ראש העיר ירושלים ניר ברקת ורעייתו בברלי, יושב ראש הנהלת יד ושם אבנר שלו, ישראל לאו מכובדנו, מכובדיי כולם. אחיי ואחיותיי ניצולי השואה, נר ראשון של חנוכה תש"ד, צריף האסירים בברגן בלזן, הרבי מבלז'וב, הרב ישראל שפירא, מברך על הנרות. קולו מהדהד בצריף. הוא מברך את הברכה הראשונה והשנייה, ואז ממשיך ומברך את הברכה השלישית, כשקהל גדוש של יהודים מצטרף אליו. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אני עומד כאן בערב הנורא הזה בירושלים הבירה, בירתה של מדינת ישראל, ובשם אחינו ואחיותינו הגיבורים קורבנות השואה ושורדיה, שנאבקו על קיומם, על יהדותם ועל צלם האנוש שבהם, בשמם אני אומר, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, עם ישראל חי. 72 שנים חלפו מאז כפתה שלהבת הגיהנום בכבשנים של אושוויץ. ככל שחולף הזמן, ככל שהעדים לזוועה מתמעטים, ככל שמדינת ישראל מתבגרת, מתחדד הצורך שלנו לעסוק ביחסינו לשואה ולזיכרון השואה. מכובדיי, בעשורים האחרונים מתחדדות שתי גישות באופן שבו החברה הישראלית זוכרת את השואה ואף לומדת את לקחיה. האחת היא זאת העוסקת רק בהיבטים ובלקחים האוניברסליים של השואה, והשנייה היא זאת שבה השואה משמשת כמשקפיים שדרכם אנחנו רואים את העולם. הגישה הראשונה האוניברסלית מכחישה את הייחודיות של השואה כאירוע היסטורי שאינו דומה לשום אירוע אחר ושאירע לנו בני העם היהודי. לפי גישה זו, השואה היא מקרה פרטי של רצח עם, של גזענות, כאשר מקרים כאלה קרו ואולי יקרו בהיסטוריה האנושית. במקרה של השואה, כך הם יאמרו, רצח העם הנורא הזה פגע בעם היהודי. זוהי תופעה מסוכנת. היא מגמדת את השואה, היא מסלפת את ההיסטוריה. היא מתכחשת לתוכנית ההשמדה השיטתית שכוונה כלפי העם היהודי והעם היהודי דווקא. היא מתכחשת לאנטישמיות כמחלה ממארת בת אלפי שנים. היא מתכחשת לזכותו ולחובתו של העם היהודי להיסטוריה משלו ולמדינה משלו. לעולם השואה הייתה ותהיה תוכנית השמדה שתוכננה ובוצעה נגד העם היהודי. תאי הגזים לא נבנו כפשע נגד האנושות. הם נבנו במטרה להשמיד את העם היהודי ואותו
דווקא. לא הייתה עוד תופעה היסטורית כזאת. השמדה שמנותקת מסכסוך, מנותקת משאלות טריטוריאליות או ממאבק על שליטה. מהלך אימים שכינס יהודים מרחבי העולם כולו, מיבשות שונות, יהודים שלא ידעו איש את שפת רעהו, מאמינים וכופרים, מתבוללים ואורתודוקסים, במטרה אחת, להשמיד אותם ואת זרעם מעל פני האדמה. השואה לא התרחשה בעולם קדמון, וגם לא מזמן כל כך. היא התרחשה בלב אירופה, אירופה של הנאורות, בלב גרמניה, גרמניה של קאנט, אבי האתיקה המודרנית, בלב צרפת של הצהרת זכויות האדם והאזרח. שם, כן, שם תוכננה הגדולה שבזוועות שכוונו כלפינו, בני העם היהודי. גישה אוניברסלית לבדה איננה רק טעות היסטורית, אלא גם סכנה חינוכית בגלל המסר שהיא מעבירה לדורות הבאים. לימוד השואה כרוך בעיסוק בשאלות יסוד הנוגעות לעומק הזהות היהודית. איננו יכולים להסתפק במקום הפשטני של התנגדות לג'נוסייד באשר הוא. מובן מאליו שלשואה יש לקחים אוניברסליים, אבל ההתכחשות לייחודיות של שואת העם היהודי היא טעות היסטורית, לאומית וחינוכית. מנגד, הגישה השנייה היא זאת שבה השואה הפכה למשקפיים שדרכם אנחנו רואים את העולם. כאן השואה ומניעת השואה הבאה הם הדבר היחיד שחשוב. בעניין זה הייתה לי מחלוקת עם מורי ורבי מנחם בגין, זיכרונו לברכה. ערב כניסתו של צה"ל ללבנון ביוני 82, בגין אמר, ואני מצטט, האלטרנטיבה לאי כניסת צה"ל ללבנון היא טרבלינקה, ואנחנו החלטנו שלא תהיה עוד טרבלינקה. כך אמר מנחם בגין. על פי גישה זאת, זכות קיומה של מדינת ישראל היא מניעת השואה הבאה. כל איום הוא איום קיומי. כל מנהיג שונא ישראל הוא היטלר. לפי גישה זאת, מהותה של הזהות היהודית הקולקטיבית שלנו היא ההימלטות מטבח באמצעים משותפים. והעולם? העולם מחולק לשניים. חסידי אומות העולם מצד אחד, ואנטישמים נאצים מנגד, וממילא כל ביקורת על מדינת ישראל היא אנטישמיות. גם גישה זו בטעות יסודה, והיא מסוכנת לנו כאומה וכעם, ולא פחות מכך מסוכנת לזיכרון השואה. ללא ספק היו צמתים היסטוריים מאז השואה שבהם חשנו את אימת חורבן הבית השלישי, ובוודאי שמדינת ישראל יכולה להימצא תחת איום קיומי. אבל יש לנו מדינה ויש לנו צבא. הגישה הזאת מסוכנת פנימה וגם כלפי חוץ. פנימה היא מטשטשת את הקיום היהודי העשיר שלפני השואה. ואולם, העם היהודי לא נולד באושוויץ. לא הפחד החזיק אותנו במשך אלפי שנות גלות, אלא הקניין הרוחני, היצירה המשותפת. כלפי חוץ, גישה זאת תקשה על יכולתנו לפתח יחסים עם אומות העולם ועם מבקרינו מתוך מקום בטוח ונכון לשיח. אנחנו תמיד צריכים לשאול את עצמנו, האם כאשר אנחנו עסוקים אך ורק במניעת שואה, אנחנו מסוגלים להתמודד בצורה מיטבית עם האתגרים השונים שבפנינו, ויש רבים כאלה. השואה צרובה לעד בבשרנו. לכולנו יש מספר על היד, ועם זאת, השואה אינה המשקפיים שדרכם אנחנו רוצים לבחון את עברנו ואת עתידנו. מכובדיי, גבירותיי, יקירותיי ויקיריי,
שתי הגישות הללו קיימות בחברה הישראלית ובעם היהודי כבר זמן רב. אבל ישנה גם גישה שלישית, בוטחת ודרוכה. העם היהודי שרד את השואה וזכה לראות בתקומה. לעולם לא נשכח, לא את זו ולא את זו. בגישה שלישית זו, זיכרון השואה ולקחיה עומדים על 3 רגליים. האחד, לעולם נגן על עצמנו בעצמנו. השנייה, שותפות הגורל, גורל היהודית. חביב אדם שלא נברא בצלם, הרגל השלישית. ראשית, לעולם נגן על עצמנו בעצמנו. מדינת ישראל איננה פיצוי על השואה, אבל השואה מורה לנו לקחת את גורלנו בידינו. לעם היהודי הזכות והחובה לכוח מגן, לעצמאות לאומית, לריבונות, כאן במולדתנו ההיסטורית. שנית, שותפות גורל יהודית. לכולנו, בני העם היהודי, היסטוריה ועתיד משותפים. עלינו לזכור את אחינו בתפוצות ואת מחויבותנו לשלומם ולטובתם. במיוחד השנה תובעת מאיתנו האנטישמיות לגלות משנה נאמנות לאחינו בתפוצות. הם מבקשים מאיתנו בלשון מפורשת שנעמוד לצידם גם בעת הזו. שלישית, חביב אדם שנברא בצלם. זוהי האמת היהודית, האנושית, היסודית ביותר. חביב אדם, כל אדם שנברא בצלם אלוהים. זוהי חובה קדושה שהעם היהודי איננו יכול ואיננו רוצה להימלט ממנה. גם כך איננו יכולים להחריש נוכח הזוועות הנעשות במקומות רחוקים, ובוודאי לא כאן מעבר לגדר שלנו. השמירה על צלם האנוש זאת הגבורה האדירה שהנחילה לנו והנחילו לנו קורבנות השואה, ואתם שורדיה. במעשים שנעשו למען הזולת, בקור, ברעב, בקרונות, בכבשנים ובגטאות. יקיריי, לעולם נגן על עצמנו בעצמנו. שותפות הגורל היהודית, חביב אדם שנברא בצלם, אלה הלקחים שלימדה אותנו השואה, ואותם נשנן לבנינו ולבנותינו עד עולם. מכובדיי, ב-27 בינואר 1945 נפתחו שערי הגיהנום לרווחה. השמש הפציעה מעל מחנה ההשמדה אושוויץ-בירקנאו אחרי 5 שנות חשיכה. שיירת אנשים ששוחררה על ידי הצבא האדום יצאה מגיא ההריגה. ביניהם היה גם פפיצ'ק, הילד הכי קטן בבלוק 10, בלוק התאומים והגמדים, בלוק התאומים והגמדים של המפלצת מלאך המוות יוזף מנגלה, הניצול הצעיר ביותר שיצא בחיים מאושוויץ. 8 חודשים שהה פפיצ'ק באושוויץ. על ידו הקטנה קעקעו הנאצים מספר A2459. שנפתחו שערי המחנה לא ידע פפיץ' הקטן לאן ללכת. אמו, אביו, אחותו הבכורה ואחותו התאומה, כולם הושמדו. פפיצ'ק נשאר לבד. הוא היה בן 4 ו8 חודשים. תארו לעצמכם, ילד בגיל טרום חובה. הוא נשכב על השלג ונרדם. יהודי שעבר במקום אימץ אותו. הוא שנתן לו את שמו, פיטר גרינפלד. עבר זמן עד שפפיצ'ק גילה את זהותו האמיתית, פיטר יוזף גרינפלד קליימן. לימים פפיצ'ק התחתן. הוא הוליד ילדים. נולדו לו
נכדים. הוא עלה לארץ. הוא היה איש עדות. הוא הקדיש את חייו להנחלת הזיכרון לדורות הבאים. זו הייתה נקמתו, זה היה חזונו. בחודש שעבר הלך פפיצ'ק לעולמו. בתו זיווה נמצאת כאן איתנו הערב. הילד הקטן מאושוויץ בירקנאו נפטר. את עדותו נהג לסיים כך: עליתי ארצה ומפה אני לא הולך לאיבוד לעולם. בשמו ובשמכם אני רוצה לסיים. שבנו לארצנו ומפה לא נלך לאיבוד לעולם. יהי זכר אחינו ואחיותינו צרור בצרור החיים. אמן.